פחים רגע. וסודות. רגע. יופי. יאללה. שלום, אנחנו הזבלונים, החברים המסריחים. הכירו את היוצרים. אבא. עידן. נכון. יובל. צוקרמן. אופק. בטח רואים נהדר. אופק צוקרמן. מלך שלנו בעולם. שלא יודע לעשות פרצופים בכלל. אבא! אני צוחק. אני אומר את זה בהפוך. אחלה פרצופים, שחקן קולנוע. אבא! כן, בטח, גם היום. בסדר, אז בואו נתחיל בסרט שלנו. החברים המסריחים. של משפחת מה? של משפחת זבלונים! זבלונים. שיום אחד באה אליהם אורחת מאוד יפה ונקייה ומכובדת שקוראים לה סטופוצ'קה, נכון? כן, סטופוצ'קה. סטופוצ'קה, והיא בעצם סוסה, נכון? איזה מין סוסה? סוסה חדת קרן. חדת קרן. היא בכלל לא אוהבת להיות ליד יצורים מגעילים ומסריחים. אבל היא אוהבת זבובים. היא אוהבת לאכול זבובים. לא, היא אוהבת זבובים חמודים. היא אוהבת שיהיה לך חיית מחמד, זבובים חמודים. הכירו את ביתם של התולעים! איש התולעים והחול. כלב השמירה. איש העוגה המרכזית. פח רעל. נכון. העכבר המסריח. נכון. זבוב קיונים. נכון. סוסת הפוני. נכון. כן, רואים אותנו פעם. הנה, סוסת הפוני. כן, איזה חמוד. סוסת הפוני. בסדר? ועוגת ברז מים. זה ברז המים הדולף. אוקיי. אז זה ברז נראה המים. לי פטריה? לא, רגע, זה משהו אחר. עוגת ברז המים. זה עוגת ברז המים. לא, זה פשטידה. זה פשטידה. נכון, פשטידה מסריחה. פשטידולה מסריחולה. וקוראים לזה פשטידה מסריחה. לא, פשטידולה מסריחולה. אוקיי, אבל אנחנו נקרא לזה פשטידה מסריחה. בסדר, משהו אופן מחמיא. טוב, אנחנו לא נתווכח. עכשיו, בואו נכין מהתפוחים הרקובים שטרודל! נו. הגיע תפוח לעיר. והתפוח היה עשוי מהנזלת של יובל. יצאת מהאף בלי הפסקה, ולא אכפת לה בכלל. זה אפילו חרוז. אוקיי חבר'ה, אבא אל תצחיק אותנו, אוקיי? טוב, זה לא חלק מהסרט, אוקיי? סתם מצחיק. אבא שלי מצחיק. אנחנו צריכים את זה בשביל הפשטידה, קדימה, פונגי. פשטידת נזלת מבולבלת. בסדר, אז אבא, אנחנו ממשיכים. בסדר, מה ואז? אבא, תעשה דברים אמיתיים. אבא, אני לא יכול. אני לא. אבא, אנחנו רוצים כבר לעשות את הסרט של הזבלונים. דברים נחמדים, נעשה להם פשטידת שוקו מלח פיצה. זה פשטידה מאוד מיוחדת, רק שהזבלונים אוכלים. קודם שמים קצת שוקו, אחר כך אפילו נשפך קצת שוקו. בגי. בלח. ואחר כך תבלים פיצה. ואז בואו נטעם. ואז מערבבים את זה בזהירות שלא ישפך, כי כבר נשפך כמו שאתם אומרים. הנה, לא נשפך. הנה התבליל. אני חייב לשירותים. אז בואי חייב לשירותים. אני צריכים לשחק עם הדברים אמיתיים. רק תדברת.
אני רק מקפיא אותו. אוקיי, אבל לא! אתה ממשיך לצלם, נכון? בארץ אחת... לא, אבל מאיפה שסיימנו. בסדר, יובל עושה טוב. בואי תמשיכי. בארץ אחת של זבלונים חמודים יצאו מהפחים כולם. לתערוכה יפה של זבלונים קטנטנים. כמובן כל החיות באו. כדי לראות. בשורה שלמה כל החיות יושבות ומחכות. בשקט ובשלווה כולם הולכים בארץ ומחפשים את חיות המחמד שלהם והולכים איתם כטיול יפה מאוד. נכון. ומי בא לבקר אותם? ומישהי אחת קשומה באה לבקר והתעופפה לארץ. ואת זוכרת איך קראנו לה? כן. סטופוצ'ניה?